אז מה קורה שואלים? כאן שואלה מעלל בעוד סרטון חדש, והיום בסרטון זה עוד פרק של למון בוקס רנק 35, והיום אני עומד לעלות את קולט לרנק 35. קצת עליתי בו עם הגביעים ל-1098 גביעים, רנק 31. הוא רמה 11 אצלי, וכן, אני היום עומד להביא אותו לרנק 35 חברים. אבל לפני הכל אני רוצה שתפרגנו, אני אשמח שתפרגנו בלייק, סאב ופעמון בשביל שנגיע כבר ל-400 סאבים. כן, בואו נפתח פה את האומגה בוקס פרי פה, החינמית. כפי שאתם רואים, המשתמש מתחיל ממש לגדול. אז בואו נתחיל. 25 משחקים ראשונים. היום זה בעצם הפרק השני, אפשר לומר, בסדרה. טוב, אז יאללה. הנה, עוד קצת, עוד ממש טיפה. חברים. וחברים, עשינו את זה מאוד אבל מאוד מהר. אוי, מה אני אעשה צילום מסך ככה? סליחה? אבל כן, עשינו את זה מאוד אבל מאוד מהר. קולט, רנק 35, 1276 גביעים. שמעו, זה היה ממש מהיר, אז אנחנו הולכים לפתוח עוד כמה מגה בוקסים, כי אתם רואים, אתמול חרש, אני פשוט קניתי מלא הצעות, גם היום יש מלא הצעות, קניתי פשוט מלא הצעות וזה, קיבלתי מלא דברים. אז במקום לקנות את האמת, בא לי לקנות את ההצעה של 7 מגה בוקסים, אז אני אחזור אליכם. טוב, אז חברים, קניתי עכשיו ממש את ההצעה, אז בואו נתחיל עם המגה בוקס הראשונה. אני לא עומד לספור זמן. אוקיי, מגה בוקס ראשונה לא יצא כלום, מגה בוקס שנייה, יואו, לא שמתי לב. סבבה, קרל זה סבבה. סבבה, סליחה. יצא לנו קרל, מגה בוקס שנייה, שזו דמות, וזה אחלה. מגה בוקס שלישית לא יצא לנו כלום. מגה בוקס רביעית לא יצא לנו כלום. יואו, 6 דברים. מגה בוקס חמישית, יצא לנו 6 דברים. בבקשה דמות. יש לי את כל הכחולים במשחק, יש לי את כל הסופררים ברולרס במשחק, 8 ביט. עכשיו זה אפיק, אם יצא לנו כאן איזה מעבב, אפיק, מיפיק ולג'נדרי. אז כן, יאללה. 5 דברים, איי, לא נורא חברים. סיימנו את ההצעה. יש לנו עוד 5 ביג בוקסים חינם בחנות הזה. בוא נפתח אותם. ביג בוקס ראשונה לא יצא כלום, ביג בוקס שנייה לא יצא כלום, ביג בוקס שלישית לא יצא כלום. יאללה, אמן. ביג בוקס רביעית לא יצא כלום, ואחרונה בבקשה דמות. לא, ביג בוקס חמישית לא יצא כלום. טוב, אז חברים, זה הסרטון, לא, מקווה מאוד שנהנתם. בגלל שהבאתי את קולט ממש מוקדם, אז קצת פתחנו תיבות, פתחנו 7 מגה בוקסים ו5 ביג בוקסים. כן חברים, זה הסרטון היום, מקווה שנהנתם. אנחנו נתראה בסרטון הבא או שורט הבא. יאללה ביי.